זה יובל דג, יומיים לפני שהצהיר בבקום שהוא מסרב להיות חייל בצבא הכיבוש. לא נולדתי סרבן. עד לפני שנים בודדות הייתי גאה לקחת חלק במדינת ישראל ולשרת בצבא. הייתה תחושה כזאת של לאומיות, של גאווה. ובאיזשהו שלב התחלתי פתאום להיחשף ליותר ויותר מדיה פלסטינית. בלי פרשניות, בלי כלום, אתה פשוט רואה צילומים של אינטראקציה של חיילים ומתנחלים עם פלסטינים בשטח. ואתה מבין כמה זה רחוק ממה שלימדו אותנו להאמין. איזה פער מטורף יש בין זה לבין התפיסה שלנו והתחושה שלנו. אז התחיל תהליך אצלי של שבירת האינדוקטרינציה הזאת במידה מסוימת, כאילו של להחליט לנסות לפתח את הדעות והעמדות העצמאיות שלי על כל הסיפור הזה שקורה פה. סרבנות היא קו אדום. היא לא צריכה להיות בפרוטוקול. לא נכון לדבר סרבנות. לא נכון לעשות סרבנות. כי אנחנו נוסעים במשימה שהעשייה שלה אך ורק בהצטיינות מאפשרת את החיים ומאפשרת גם את המחלוקת הזו. הקו אדום שהוא מדבר עליו זה הסטטוס קוו, שהוא מדינת ישראל כפי שהיא, הוא הכיבוש כפי שהוא, עזה, הוא הגדה המערבית. אני מבין את הראייה שלו, שבסופו של דבר זה חציית קו אדום מהנקודת מבט ההיא, של כאילו אם אנחנו חוצים את הקו האדום הזה, אנחנו מסתכנים בלאבד את מה שיש. אין שום ערעור על המצב הזה, כאילו ברגע שאנחנו מערערים על המצב הזה, זה חציית הקו האדום. מאחורי יובל תכף תיכנס בשקט בשקט תסיל. זו הסיל, המפיקה שלנו, פלסטינית ישראלית. במקום לקחת עוד טייק, הכנסנו אותה לסיפור. כיאה למי שנאבקים לשינוי, יובל והסיל הבינו מיד שכל צד צריך לוותר. אנחנו מדברים? כן. אז בוא נחליף, כי זה הצד הטוב שלי אמרנו. ולכן כל אחד מהם ויתר על הצד הפוטוגני שלו. אני חושב שאפשר שיהיה צבא, אבל שיהיה צבא מוסרי. אני לא חושב שמדינת ישראל במתכונת הנוכחית שלה יכולה להתקיים בלי הצבא הזה. ואני חושב שהטיעון הזה של הכיבוש רק בזכותו אנחנו צריכים להתקיים, אם היינו נותנים להם מדינה אז הם היו עושים לנו, זה הרבה יותר גרוע. זה טיעון שנובע מתוך מקום, מתוך חוסר יכולת לדמיין מציאות אחרת. אני חושב שאפשר, ואני חושב שחייבת להיות. אם המשמעות של המציאות הזו זה יותר מהרוג ביום, כל כך הרבה סבל וכל כך הרבה דיכוי, זה לא מציאות שבעיניי שווה להילחם עליה, ויש מקום לתת לה לגיטימציה, כי אם זה מה שהיא דורשת כדי להתקיים, היא לא לגיטימית. אי אפשר להתעלם מהחלק הכל כך ענקי והמשמעותי הזה של הצבא כגוף מדיני, הצבא כגוף משטרתי, הצבא כגוף כובש. זה כל כך מהותי בו, וזה גם כל כך מהותי בנו, בתפיסה שלנו כחברה, בתפיסה שלנו כמדינה. מאוד מאוד קשה לבן אדם שגדל בישראל להגיע למסקנות שהן לא מה שחינכו אותנו להאמין, כי אנחנו חיים בחתיכת בועה ענקית עם כמות מטורפת של תעמולה בכל דבר ודבר בחיים שלנו.